Excuse me. Yes. Mr. Netanyahu? Yes, it's me. Mr. Barak? How are you? Gentlemen, please sit down. Let's talk about Iran. So, speaking of Iran, let me ask you again to give a fair chance to the international sanctions. שום צ'אנס, אנחנו נתהפך עליהם, תקשיב. אתה לא יודע מי עומד מולך, יש לנו פיוס כזה. אנחנו נתפוצץ עליהם, הקוף כבר ברח והוא בחדר, הוא מתפוצץ חופשי. It's crazy. עכשיו אתה לא מכיר אותי. אתה יודע לאיזה נזק אני יכול לגרום למדינה שלי. וכשאני בסביבה זה נזק כפול. תאמין לי. Okay, if you made up your mind, I won't stop you, okay? So, go ahead and God bless you. אין לך מה לנסות אפילו. מה זאת אומרת? אתה לא תעצור אותנו מהתקיפה הזאת? מה זה החרדה? If you want to attack so much, just do it. But we are crazy. מה אתה מדבר? You have to להחזיק אותנו. בוא תחזיק אותי. I'm afraid it's impossible. לא, אתה יכול להחזיק אותנו. קום רגע, קום. הנה. תחזיק אותי. לא, קדימה. מיד אחת. קדימה, כאילו זה מקפיע לך. יובי, יש לנו צלמים. Like I'm stopping him. Okay. לא לזוז, זה פריז, תהיו בפריז. Okay.